רותם הירשפלד, שלום. שלום וברכה. 6 שנים קיבל הנהג שפגע והרג את אחיך לפני שנים, 6 שנים בכלא. אתה זוכר את היום הזה? אני אולי קצת מחייך, אבל זה יום שאף אחד לא יכול לשכוח, אף אחד שנוגע בדבר, לא אני, לא המשפחה שלי, לא הילדים של אחי זכרונו לברכה. אי אפשר לשכוח דבר כזה. אם תרשה לי לומר, החלק המעצבן ביותר בדבר הזה, שאחי הבכור, שהגדול ממני בערך ב-12 שנים, פשוט מאוד, הוא נעלם. נעלם מחיינו לפני בדוק, עברו 10 שנים לפני כמה ימים, והוא לא איתנו עוד, ואנחנו ממשיכים לחיות. אותו נהג הפוגע ממשיך את חייו, היה בכלא, יצא מהכלא, אני לא יודע מה איתו עכשיו, גם לא כל כך מעניין האמת, אבל אפשר להגיד שהוא גדל חיים של משפחה, של 2 משפחות, אבל מנקודת מבט שלי, את המשפחה שלי, הוא גדל לנו את הקו של החיים. כן. הילדים שלו, מה אתה אומר? אמרתי כן, הנהנתי, רק רציתי להוסיף לזה שאני מניח שאחד הדברים שמרגזים אותך, זה העונש, או העונשים הקלים מאוד שמקבלים יחסית, כמובן, הנהגים הפוגעים. בוודאי, בוודאי. כמו כל דבר בחיים, יש עניין של המקל והגזר, יש עניין של ענישה והרתעה, אבל ברגע שזה לא מספק, ברגע שמישהו עולה שיקור על כלי רכב, שזה יכול להיות גם מכונת רצח לכל דבר, ומחליט שהוא נוסע לבילוי הביתה לאיפה שזה לא יהיה, הוא לוקח את הוא מסוגל לקחת חיים של אנשים, וזה רצח, ועל דבר כזה הנישה היום היא נורא נורא פשוטה, כלומר, היום מישהו פורץ למישהו לבית, והבן אדם בא ויורה בו, יקבל הרבה יותר, באשר שמישהו בא, עלה שיקור, באופן מודע, דרס בן אדם, גמר את החיים שלו ואת החיים של המשפחה שלו, ויוצא מזה 6 שנים בזמנו לפחות, זה עוד היה נחשב לחמור במרכאות, היו אנשים מקבלים 2-3 שנים ואפילו פחות, תוריד התנהגות טובה, תנאים הכלים, ושלא לדבר בטח על התנאים מסוימים שמקבלים, המשפחות, זה לא שזורקים אותם לאיזשהו צינוק והם לא רואים את אור היום, ובזה נגמר החיים שלהם. הם ממשיכים הלאה, אני בטוח שהיום הוא ממשיך הלאה בחיים שלו, אחי לא. המשפחה שלי. כן, אתה יודע, לא. אנחנו מדברים רק לפני ימים אחדים, מדלן בת ה-17 נהרגה, גם היא מפגיעה של נהג שיקור, ואני מניח שגם המשפחה שלה חוששת שאולי הנהג הזה יצא בעונש קל יחסית. אתה חושב שבתי המשפט הם רחמנים מדי? כן, לגמרי. במילה אחת, כן. עוד פעם, אין שיניים למערכת המשפט בישראל, אין ענישה מחמירה, אין אנשים שהם באמת מרתיעים. אם למשל היה כל נהג שיקור שפוגע והורג בן אדם, היה אוטומטית יושב את ה-15-20 שנה בלי עניין של התנהגות טובה, בלי משחקים פה, פשוט מאוד אוטומטית, אחרי שוכח שהוא אשם, 15-20 שנה בכלא, אנשים היו חושבים 70 פעם, אם הם עולים שיקורים להגיע, אולי אפילו שותים איזה כוס אחת של בירה. כן. אז לגמרי, העניין של הרתעה, ומערכת המשפט בישראל, צריך הרב, מקל לה מאוד בנושא. אוקיי, רותם הירשפלד, תודה ששיתפת אותנו. זה כמובן. בסדר, תודה רבה. מצרים על לכתו של אחיך, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה.